ב-2015 הבעיה של תומכי ה-BDS ומסעות הדה-לגיטימציה נגד ישראל אינן בית-אל אלא תל אביב, אינן קרני שומרון אלא ערד, אינן אריאל אלא חיפה, ולא הוויכוח בין מזרח ירושלים למערבה, אלא קיומה של ירושלים כבירת העם היהודי. אנחנו בירושלים, היא בירת העם היהודי, איננה רק בירתה של מדינת ישראל, היא בירתו של העם היהודי כולו, ועל זהו הוויכוח. היסוד, חבר הכנסת רטס, אתה הרי מומחה בשנאת ישראל, אתה מומחה בשנאת ישראל, ואתה יודע כמומחה לשנאת ישראל של תנועות ה-BDS מקורן אינן בשנאת ישראל, הן אינן אנטי-ישראליות, חבר הכנסת לוי, הן אנטי-יהודיות ואנטישמיות, ואת זה אתה יודע. ולכן הצעתי, חבר הכנסת רטס, כבוד השר, 20 שניות. הרי כל הנרטיב שלכם הוא שקרי, כל הנרטיב שלכם הוא אלים, כל הנרטיב שלכם הוא טרוריסטי, כל הנרטיב שלכם הוא ברברי, כל הנרטיב שלכם, זהו הנרטיב שלכם, זהו הנרטיב שלכם. ולכן כבוד השר, נא לסיים. ולכן גברתי היושבת-ראש, חבר הכנסת אחמד טיבי, ולכן אני לא מסית נגד ציבור שלם, אני רק אומר עובדות, והעובדה היא שהנרטיב שלכם הוא שקרי, אלים, הוא מתבסס על פעולות טרור עוד לפני הקמתה של מדינת ישראל, הוא מתבסס על פעולות טרור עוד לפני שחייל ישראלי אחד שחרר את השומרון, את יהודה, את הגולן ואת ירושלים בירתנו. ולכן אני אומר לסיכום, גברתי היושבת-ראש, לכן אתה תלך לערפאת, אתה תלך לקברו של ערפאת ואני אלך לאום, זה הסיכום, בכיף. הנה שמעתם, יועצו של ערפאת ילך בכיף לקברו של הארכי-טרוריסט הגרוע ביותר מאז. אני שקרן קטן ואתה שקרן גדול, ואני אחמד טיבי, אני קוראת לך לסדר פעם ראשונה. אני לא הייתי יועצו של טרוריסט כמו ערפאת, ואתה כן, וזאת עובדה. ולכן גברתי היושבת-ראש, ובזה אני מסיים, אני לא אקשיב להטפות המוסר ממי שהיה יועץ של טרוריסט. ולכן חברת הכנסת רוזין וחברת הכנסת גלאון וחבריי באופוזיציה הציונית, ואני מחשיב גם את מפלגת העבודה וגם את מרצ באופוזיציה הציונית. לא, אתה הרי לא רוצה להיות באופוזיציה הלא ציונית. המאבק הזה הוא מאבק משותף, חבר הכנסת שי, איננו שייך לימין, איננו שייך לשמאל, הוא מאבק על עתידה של ישראל ועל עתידו של העם היהודי.